טוב, ערב טוב, אנחנו שוב בפרשת השבוע, השבוע פרשת ויחי, זה סיום של ספר בראשית. אנחנו פה בבית חב"ד קווינס, אני הרב שרגא, אחראי השליח של הרבי לבית חב"ד פה, והשיעור מוקדש שנזכה בחודש טבת לגאולה האמיתית והשלמה, שיהפכו ימים אלו. שאנחנו בסביבם, שמתכוננים לצום, שיהפך לססון ולשמחה ולגאולה שנרקוד בירושלים. טוב, פרשת ויחי היא מלאה, עם הרבה מאוד נושאים. אבל יש נושא שהוא מאוד מעניין וצריך ללוות אותנו בחיי היומיום שלנו. יעקב אבינו בפרשה מברך את הילדים שלו, וגם את הנכדים שלו. אני אתמקד רגע על הילדים שלו, אחרי שהוא ראה כבר שכשעושים הפרדה בין ילד לילד, ולכל אז זה גורם לבעיות, הוא חוזר לכאורה לבעיה הזו. הוא מברך כל ילד במשהו אחר. למה אתה מברך כל אחד במשהו אחר? אז האמת היא שהרעיון בזה הוא, למשל, היה לו בן שקורא לו יששכר, אז הוא אומר לו, אתה תהיה תלמיד חכם גדול. זבולון, אתה תהיה ביזנסמן גדול. אתה תהיה לחוף ימים משכון. אתה חמור גרם. לכל אחד, מה הוא עשה פה? למה הוא עשה את זה? אומרים חז"ל שיעקב אבינו פשוט ידע להבחין בתפקידו של כל אחד. אחד הבעיות שלנו בחיים זה שאנחנו בעצם מנסים לחכות את השני. אנחנו מנסים לחכות את השני. אני רוצה להיות מה שהוא. וזה הבעיה שלנו. אנחנו רוצים להיות ההוא. אני רוצה להיות, הוא מצליח, אז אני רוצה להיות כמוהו. והקדוש ברוך הוא בעצם ברא אותנו שכל אחד שונה. לכל אחד יש תפקיד. יעקב מלמד את הילדים שלו, תדעו שהתפקיד הוא לא תחרות ביניכם. התפקיד הוא שכל אחד ימלא את התפקיד שלו, מה שהקדוש ברוך הוא נתן לו, בצורה הכי הנכונה. וזה בעצם הפרשה והיחיד, אתה רוצה לחיות נכון, זה כאשר אתה עושה את התפקיד שלך בצורה הכי הנכונה והיכולת שלך. אחד, היכולת שלו היא להיות תלמיד חכם ולשבת ללמוד, או שישב ולמד. אחד יכול להיות ביזנסמן, שיהיה ביזנסמן. אחד יכול להיות לעזור לאנשים, שיעזור לאנשים. כולם צריכים לעשות את הכל. אבל במשהו ישים את הדגש, על משהו ישים את הדגש, זה כל אחד ביכולת שלו. ואם נעשה את זה, נצליח להגיע להגשמת התפקיד שהקדוש ברוך הוא ברא את כולנו פה בעולם הזה, שזה ביחד להגיע, לאגד את כולנו ביחד לגאולה האמיתית והשלמה, משיח צדקנו בקרוב ממש. ואיך שאנחנו מסיימים את הספר בחזק חזק ונתחזק, שנתחזק כולנו בהכנות לגאולה ובגאולה בקרוב ממש. אמן. אמן, אמן, אמן.